מה שאנחנו רואים פה מהר אדיר את היישוב דובב, ססה יותר רחוק, וינשבל יותר למעלה, פתאה, זרים את ההר הגבוה, מאחורה זה חול למרקה במרון הרס, הקרב לנו זה... ירון. שוב חנין, ירון יותר למטה, יתר זה הכי רחוק ואופק, הייתה אל שרב, קרוב אלינו, מטת, קצת יותר מאלף מאה מטר מעל פני הים, הרדי חורשת טבע מקסימה של אלונים ואלות חרובים, פרות שפרות באחו, דבע קר, בלוטים וספלולים של האלון, וממשיכים חזרה אל האוטובוס. אורנה, מה קורה? שבח למי אתה מצלם? לא, זה לישראל, לא לחיזבאללה.